את בעצם שואלת איך את יכולה להרוויח עוד כסף, כן? ואז אני שאלתי אותך, האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? ואז אמרת שאת חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף. ואז עכשיו אני שואל אותך, למה או מה גורם לך לחשוב שאת יכולה להרוויח עוד כסף? אז את ענית לי כי בעבר הרווחת עוד כסף. אבל אני אמקד לך את השאלה. בעבר הרווחת יותר כסף מהיום? מה, בחודש כאילו יותר נגיד? אבל האם את חושבת שכיום את יכולה להרוויח יותר כסף בגלל שבעבר הרווחת יותר כסף? כאילו, האם זה שבעבר הרווחת יותר כסף, האם זה אומר שגם היום את יכולה להרוויח עוד כסף? אני בעצם מנסה לבדוק עד כמה את חושבת שאת יכולה להרוויח יותר כסף. האמת היא שאני, שזה בעצם מחולק לשניים, שברמה אחת אני חושבת שאני יכולה להרוויח יותר כסף, ובעצם מצד שני אני לא בטוחה שאני יכולה להרוויח יותר כסף. אוקיי, יפה. אז קודם כל, אז זאת אומרת שבמקום לשאול האם, איך אני מרוויחה עוד כסף, זה בעצם צריך לבדוק האם בכלל אני יכולה להרוויח עוד כסף. אז אנחנו בעצם מה עושים? עושים בירור עובדות. אז בואי נבדוק, האם את בטוחה שאת לא יכולה להרוויח יותר כסף? אוקיי, זאת אומרת שאת חושבת שאולי את יכולה להרוויח עוד כסף. מה גורם לך לחשוב שאולי היום את יכולה להרוויח עוד כסף? כאילו אני בעצם מנסה לשאול אותך איזה דברים את חושבת שאת יכולה לעשות שאת לא עושה אותם. זאת בעצם מהות השאלה. את מבינה מה מהות השאלה? מהות השאלה זה בעצם להוציא ממך את הדברים שאת חושבת שאת יכולה לעשות כדי להרוויח עוד כסף ושאת לא עושה. זאת בעצם מהות השאלה. אני חושבת שיש לי כל מיני אמונות ברמה הלימודת שהן עוצרות אותי ותוקעות אותי בדיוק באותו מקום. איזה אמונות לדוגמה? לא, אבל רגע, את עכשיו עונה לי איזה דברים את חושבת שגורמים לך לא להרוויח את כסף. אבל אני שאלתי שאלה אחרת. איזה דברים את חושבת שאת יכולה לעשות כדי להרוויח עוד כסף שאת לא עושה? אחר כך נשאל למה את לא עושה, זה כאילו עובדים מסודר. ברמה הפרקטית, יש משהו שאת חושבת שהנה, אם אני אעשה את זה, אולי אני ארוויח עוד כסף? למשל, אני יכולה להעלות את התעריף על השירותים שאני מציעה. אוקיי, לדוגמה. זאת אומרת שכשאת, יש עוד דוגמה נגיד? אולי לשווק את עצמי יותר. אוקיי. את אומרת לגבות יותר כסף ולהביא יותר לקוחות. נכון. אוקיי. זאת אומרת שבלב שלך, את לא בטוחה שאת גובה את המקסימום שאת יכולה, ואת לא בטוחה שאת מביאה מקסימום לקוחות כפי כמה שאת יכולה. באפשרות השנייה אני בטוחה שאני לא מביאה את מקסימום לקוחות שאני... אוקיי, רגע. אוקיי, אם את בטוחה בזה, זאת אומרת שאת בטוחה שאת יכולה להרוויח עוד כסף. אבל את קודם אמרת שאת לא בטוחה. לא, אם את אומרת, אני בטוחה שאני לא מביאה את המקסימום שאני יכולה, זה בעצם להגיד, אני בטוחה שאני יכולה להביא עוד, זה בעצם להגיד, אני בטוחה שאני יכולה להרוויח עוד כסף. ואני קודם שאלתי אותך, האם את בטוחה שאת יכולה להרוויח עוד כסף? את אמרתי, לא, יש לך שיש לך ספק. נכון. צריך לשים לב בדיוק למחשבה שלך. עכשיו אני אשאל מההתחלה. האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? ולא. אוקיי, ספק. עכשיו יש לי שאלה. למה את חושבת שלא? אני, לפי מה שאני יודע עלייך, אני בטוח שאת יכולה להביא עוד לקוחות. עכשיו אני אשאל, אם תביא עוד לקוחות, האם זה בוודאות יביא לך עוד כסף? כן. עכשיו, האם זה נכון שאת יכולה להביא עוד לקוחות? כן. לפי מה שאני יודע עלייך, כן. אז אם אנחנו יודעים שאם תביא עוד לקוחות, תראי, משהו פה את מפקששת. תראי, משהו, אני צריך שיהיה לנו, שיהיה הולכים בקו אחד. כשאת אומרת אני לא בטוחה, ואת אומרת אני בטוחה, אז זה מתברדק. נשאל עוד פעם, אם תביא עוד לקוחות, זה בטוח להביא עוד כסף? כן. זה בטוח. עכשיו, האם את יכולה להביא עוד לקוחות? אמרת שכן. עכשיו, בטוחה שאת, אמרת שאני בטוחה שאני לא מביאה לקוחות כמו מה שאני יכולה להביא. בוא נגיד ככה, האם יכולים להגיע אליי יותר לקוחות? התשובה היא כן. האם אני יכולה להביא אותם אליי? אני לא יודעת. אוקיי, הבנתי. אז נתחיל מההתחלה. האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? לא יודעת. עכשיו אני אשאל עוד פעם, האם את חושבת שיש משהו שאת יכולה לעשות כדי להרוויח עוד כסף? אז אמרת לי שני דברים. מה אמרת? רגע, אז אני אשאל עוד פעם, מה הדברים שאת חושבת שאת יכולה לעשות כדי להרוויח עוד כסף? מה עוד שניים? מה אמרת? אמרתי שניים, אמרתי שיש... רגע, מה אמרת? אמרתי להעלות את התעריף. כן. ולהביא עוד לקוחות. אוקיי. האם את חושבת שאת יכולה...
אוקיי, כי בפעם הקודמת כשאמרת, אמרת אני בטוחה שאני יכולה להביא עוד לקוחות. עכשיו את אומרת שאת חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות, שאת בטוח יכולה להביא עוד לקוחות, מה את חושבת? אני חושבת שאני יכולה להביא. אוקיי, איזה עוד דברים את חושבת שאת יכולה לעשות כדי להרוויח עוד כסף? אמרנו להעלות את ערך, את התעריף של המוצר. להביא לפרסם את העונה. למצוא עונה נוספת. שזה בעצם כמו להביא עוד לקוחות. בסוג של למכור את אותו שירות ליותר אנשים. שירות אחר, אבל הכוונה היא להגדיל את כמות ההיצע, כאילו למכור יותר. יש לקבל יותר כסף על מה שאני מוכרת, ויש למכור יותר. לעבוד בעוד מקום זה בעצם בלמכור יותר. לא משנה, אוקיי, לעבוד בעוד עבודה נגיד. עכשיו בואי נתחיל לעבור שלב שלו. מה את רוצה שנדבר קודם מהשלושה? עכשיו אני גם אגיד לך גם איך נבחר. מה את חושבת? את רוצה להרוויח כסף? כן. את רוצה מאוד? כן. עכשיו, איזה דבר את חושבת? תסתכלו, זה נכון להגיד את זה על כל דבר. אני רוצה להיות מאושר. אתה חושב שאתה יכול להיות מאושר? מה אתה חושב שאתה יכול לעשות להיות מאושר? אתה בטוח? אתה לא בטוח? מחויב? אפשרי? אותו דבר רק על הכסף. תשים את המילה במקום כסף, אושר, סבל. לא משנה מה תכניס. תכניס פנימה איזה מילה שאתה רוצה, זה יעבוד. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אמרת שאת רוצה להרוויח עוד כסף, אמרת שיש לך שלושה דברים, להביא עוד לקוחות, לשווק, לא סליחה, להעלות את המחיר, לשווק ולעבוד עבודה נוספת. עכשיו אני אשאל אותך, איזה דבר את חושבת שיש הכי הרבה סיכוי שאת יכולה לעשות אותו בקלות הכי גדולה? זאת אומרת, מבחינת איזון של עלות, של כמה קשה לי וכמה זה הביא לי תועלת, איפה היית מדרגת, אותה? עבודה נוספת נראה לך שזה בהכי עליון? אוקיי, אז בואי נתחיל מהסוף. זה הכי קל לעשות. זה הכי קל וזה גם מביא לך הכי הרבה תועלת? את מבינה? כי יכול להיות זה הכי קל, אבל את אומרת אם אני רק אביא עוד לקוח אחד, אני ארוויח... אז לא, אז לא. כי את אומרת אם אני רק אביא עוד לקוח אחד, זה עדיף לי מאשר לעבוד בעוד שלוש עבודות נוספות. אז לא, זו האופציה השנייה ועדיפה. של להביא עוד לקוחות? אוקיי, אז עכשיו בואי נתחיל מהתחלה. את שואלת איך את יכולה להרוויח עוד כסף. עכשיו אני שואל אותך שאלה, תביא עוד לקוחות. למה את לא מביאה עוד לקוחות? אנחנו רוצים לדעת את האמת, לא? אז בואו נבדוק מה האמת. למה אני לא מביאה עוד לקוחות? אני מנסה. אוקיי, את חושבת שאת יכולה לנסות יותר? אם לא, אז איך אמרת לי לפני רגע שאת חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות? לא יודע כנראה, אנחנו עכשיו, תראי, עד לפני שנכנס זה הכנראה, עכשיו אנחנו בודקים מה האמת, לא יודע מה כנראה, עכשיו אנחנו צריכים מה האמת, כן או לא? מה האמת? אז לא. את, אוקיי, נשאר עוד פעם, האם את חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות? אני חושבת שאני יכולה להביא עוד לקוחות. אוקיי. אני עושה את המקסימום כדי להביא עוד לקוחות, התשובה היא לא. למה את לא עושה? מה לדוגמה את לא עושה? בואי נהיה פרקטים, איזה דבר לדוגמה, הכי פרקטי, מה את חושבת שאת יכולה לעשות? כדי להביא עוד לקוחות. למשל, ניוזלטר, כן? ניוזלטר. שיהיה לי ניוזלטר. נכון, ואת חושבת שזה יכול להביא עוד לקוחות. זה, אוקיי, אוקיי. אבל את חושבת שכדי להביא עוד לקוחות, את צריכה לעשות ניוזלטר? זאת אחת האפשרויות. אוקיי, אחת האפשרויות. אז למה את לא עושה ניוזלטר? את עושה ניוזלטר? עשית דרך ניוזלטר? לא. אוקיי, היום בערב את הולכת לעשות ניוזלטר? לא. למה לא? אוקיי, מחר בבוקר את הולכת לעשות ניוזלטר? לא. אוקיי, למה לא בעצם? מה מגיל אותך? מגיל אותך? אוקיי, אוקיי. מגיל אותך לעשות ניוזלטר, את בחורה רגישה, ניוזלטר, את רק שומעת, ניוזלטר את מכירה. מה זה ניוזלטר? רשימת דיבור. לשלוח אימיילים ללקוחות. ניוזלטר הכוונה לעשות רשימה של לקוחות ולשלוח להם אימיילים שמבלבלים את המוח על שטויות כאלה ואחרות. צודקת, כמו שאני עושה פעם בשבוע. מה שאתה עושה זה ניוזלטר? כל הזבל שאנחנו מייצרים פה. אתה מפנוי לשם. אני פעם בשבוע שלח קישור לכולם שידעו, יש בחירי השפעה פסולת חדשה. וגם זה יותר בניוזלטר. הלאה, בואי נמשיך. אז אני כשאני מתארה על ניוזלטר, על הזמן הזה. כן. את מייצרת אותו. אני מנצחת, וגם משלמת עליו. טוב, בואי נמשיך.
כן, כן, תדעי לך שאלוהים זורק זבל. הרבה פעמים אומרים שכשבן אדם עשיר זורק זבל, זה האוצר של מישהו אחר. שאלוהים זורק לך זבל, אם אתה תתפוס את הזבל של אלוהים, אם אתה תהיה עשיר. לכן אלוהים אמר למשה, פסול לך. הפסולת תהיה שלך. אלוהים אמר למשה, תקשיב, קח את הפסולת ותהיה עשיר. כאילו הפסולת של אלוהים זה העושר שלך. עכשיו בוא נמשיך. את אומרת שלעשות ניוזלטר זה מגיע אותך. אוקיי, עכשיו אני אשאל שאלה. האם את חושבת שאת יכולה להתגבר על הגועל הזה? אני אסביר לך גם את המהלך, מה האסטרטגיה. האסטרטגיה פה זה בסוף, המטרה שלי בשיחה הזאת, זה לגרום לך לראות את הדברים כפי מה שהם. שמה שאת לא יכולה לעשות, לא תחשבי שאת יכולה לעשות, ושמה שאת יכולה לעשות, שתדעי שאת יכולה לעשות, ושאז, אם את לא יכולה לעשות, אז לא תתלונני, ואם את יכולה לעשות, תעשי. המטרה שלי זה לעשות לך סדר במחשבות. שלא תגידי אני יכולה כשאת לא יכולה, שלא תגידי אני לא יכולה כשאת כן יכולה. אז אנחנו עוברים אחד אחד. ועכשיו אנחנו רק נסביר איך הגענו לפה. אני רוצה להרוויח עוד כסף, אני חושבת שאני יכולה להביא עוד לקוחות, בשביל זה אני חושבת שאני יכולה לעשות ניוזלטר, אבל זה מגיל אותי. כאילו זה החיבור. להביא לקוחות, להרוויח כסף, בשביל זה להביא לקוחות, בשביל זה לעשות ניוזלטר, אבל מגיל אותך. עכשיו אני שואל שאלה, האם את חושבת שהניוזלטר, האם זה שזה מגיל אותך, זה מונע ממך לעשות את הניוזלטר? כן. אוקיי, האם את חושבת שאת יכולה להתגבר על זה שזה מגיל אותך? או בשאלה אחרת, האם את בעצם חושבת שקיימת דרך כלשהי שתעשי את הניוזלטר? יש או שכן, או שלא. אני יכולה להתעלם מהגועל, ולעשות אותו לכן אני גם לא שאלתי אותך, שימי לב, אני גם לא שאלתי האם את חושבת שאת יכולה לא להיגאל. לא אכפת לי, תיגאלי לא תיגאלי, זה אינן שלך, בשביל זה פסיכולוג. אני שאלתי האם את חושבת שאת יכולה, שאני גם הפסיכולוג, אבל השאלה היא האם את יכולה להביא את עצמך למצב שלמרות שאת ניגאלת את עושה. זה לא משנה בבטם ליין, האם את חושבת שאת משהו... יפה, כן. רגע. אני אשאל אותם, האם את חושבת שאת יכולה לעשות את הניוזלטר, למרות שזה מגיל אותה, בצורה כלשהי? תשובה, כן. איך את חושבת שאת יכולה לעשות את הניוזלטר? אבל זה מגיל אותך, למה את אומרת שאת חושבת שאת יכולה? אני יכולה להתעלם מהגועל שלי. את יכולה? ובמה זה תלוי? עכשיו אני אשאל מהתחלה, את רוצה עוד כסף? בשביל זה את צריכה להביא עוד לקוחות, ומאוד רצוי שתעשי ניוזלטר. עכשיו אני אשאל אותך שאלה פרקטית, היום בערב את הולכת לעשות ניוזלטר? מחר, את הולכת לעשות ניוזלטר? לא, ממש תכנעתי. אני רק שאלתי, אני רק שואל שאלות, אני רק מנסה להבין, אני מנסה לדעת מה עובר לך בראש. לא. אוקיי, למה לא בעצם? כסף. סליחה, את כסף את רוצה? כן. את מבינה שבשביל זה צריך להביא לקוחות? כן. מבינה שבשביל זה צריך ניוזלטר? כן. אז לכי תעשי אותו מחר בבוקר. למה לא בעצם? אוקיי, ממה את ניגלת יותר? מהניוזלטר או מזה שאין לך כסף? אני רואה שבינתיים אני יותר ניגלת מהניוזלטר. זאת אומרת, אוקיי. לא, למה כנראה? בסדר. למה כנראה? אנחנו רוצים... המציאות אומרת שאני ניגלת יותר מהניוזלטר מאשר מהניוזלטר. אז בואי נתחיל מההתחלה. כרגע המציאות היא שאת יותר ניגלת מלעשות ניוזלטר מאשר מזה שאין לך מספיק כסף. זאת המציאות. עכשיו נתחיל מההתחלה את השיחה. מעלית את הסבל הזה, בשם אשר את הסבל הזה. עכשיו נתחיל את השיחה מההתחלה, אנחנו חוזרים מההתחלה. שלום, את רוצה עוד כסף? כן. עכשיו, אחרי שהבנו שאת ניגלת יותר מזה שלעשות ניוזלטר, יותר מאשר שאין לך, אז אני רק אשאל, את חושבת שאת יכולה לשנות את זה? בא לך לשנות את זה? לא, האם את חושבת שאת יכולה לגרום לעצמך להיגאל יותר מזה שאין לך כסף, יותר מאשר זה שאת עושה ניוזלטר? כאילו, האם את חושבת שאת יכולה לשנות את המצב הזה, שבו הניוזלטר מגיל אותך יותר מאשר זה שאין לך כסף? פחות, כן. את חושבת שיכולה לשנות אותו? אני מקווה. אוקיי. איך את חושבת שאת יכולה לשנות אותו? איך? כן. מה שאלתי שאמרת לי שאת חושבת שכן? את זוכרת מה שאלתי? שאלתי שאלה מאוד ספציפית. האם את חושבת שאת יכולה לגרום לעצמך להיגאל יותר מזה שאין לך כסף, ושזה יותר, את ניגלת יותר מזה שאין לך כסף, יותר מאשר מה לעשות ניוזלטר, ואז יגרום לך לעשות את הניוזלטר? שוב, אם אני אייחס לו משמעות אחרת ממה שאני מייחסת לו עכשיו, אז אני מניחה שזה יגרום לי לעשות.
לעשות את זה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. האם את חושבת, אוקיי, מה זה אומר פרקטית? מה לדוגמה צריכה לעשות כדי לראות את הניוזלטר בצורה אחרת ממה שאת רואה עכשיו? בתכלס, אני חושב לפתח רובוט שנותנים לו את הסכמה והוא שואל את אותם שאלות, זה לא משנה, כאילו. אתה בטוח? לא בטוח, אז למה? אתה בטוח? לא בטוח, אז למה? מה, יש שאלה? אוקיי, אמר זה. זה כאילו, כי זה אותו דבר, זה לא משנה מה אין רעיון, אנחנו רק חוזרים על זה, חוזרים על אותו סטרקצ'ר, אותו מבנה, רק כל פעם על משהו אחר. תכף תוכנה בזאת, במקום אותה במיליונים, תשב בבית, לא תעשה כלום. הנה, עלינו פה על סטארט-אפ. ככה אפשר לעשות את כסף. נכון. כן, אבל מה לעשות כשאתה לא רוצה מספיק לעשות כסף? תראה, אני רוצה לדבר איתך, אם תהיה תוכנה. אני אקנה אותו. אבל אני רוצה לדבר איתה. אבל אני רוצה לדבר איתה. אני רוצה לפעמים שבוע זה פיזי. אני רוצה 3 פעמים בשבוע. עכשיו בוא נמשיך. בוא נמשיך. בוא נמשיך. אני חושבת שזה בדיחה, זה לא בדיחה. לא משנה. הלאה. זה משהו נמצא מה אני רוצה לזבור. אנחנו ממשיכים עם הכסף עכשיו. תמצא לי את התשובה לכסף ואת התשובה לסבל. הלאה. האם את חושבת שאת יכולה לגרום לכך שאת העדיפי לעשות ניוזלטר יותר מאשר להישאר בלי כסף? אמרת שכן. אמרת שזה על ידי שינוי התפיסה שלך את הניוזלטר. האם, מה זה אומר? תסבירי לי מה זה אומר המשפט הזה. כאילו, מה יש מאחור? מה את חושבת, איך את חושבת שאת יכולה לתפוס את הדברים כדי שתוכלי לעשות את הניוזלטר? אם אני אגיד לעצמי שבניוזלטר, נגיד, אני אספרת להם משהו בעל ערך, לא סתם מנסה לדחוף את הדברים כדי... אוקיי. הבנתי, הבנתי, כי את חובה גועל, כאילו מהצורך להגידם תקנו, תקנו, תקנו. זאת אומרת, אבל אם היית שם עליהם בניוזלטר, זה ולחוטי, כן, שקל כלשהו בלבוש אחר, אז את אומרת, זה שווה, הנה בואו... אוקיי, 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 עכשיו נשאר... לא, אני רק מנסה לעשות ברור עובדות. לא משנה, תמחקי את המילה, זה רק משחק מילים. לא משנה. איכותי, לא זבל, יעלומים, אהבה, לא משנה. אז את רוצה, תכניס לי, לא משנה, זה רק משחק. אני שואל עכשיו, אז הנה יש לי טיפ, את רוצה עוד כסף? מחר בבוקר אתה עושה ניוזלטר ואתה עושה מבו דברים איכותיים. מחר בבוקר אתה עושה את זה? אתה יכול להגיד לא, אתה יכול להגיד כן, ואתה יכול להגיד אולי. לא השתכנת שמה. אני שואל שאלה, האם מחר בבוקר את הולכת לעשות ניוזלטר ואת שמה בו דברים איכותיים? לא, כי זה עדיין מרגיש לי לא נעים. אוקיי. למה זה מרגיש לך לא נעים? קודם אמרת שזה מגיע אותך. עכשיו אמרתי לך, תשימי דברים איכותיים בניוזלטר ואת אומרת שזה עדיין מרגיש לך לא נעים. אוקיי, למה זה מרגיש לך לא נעים? אבל את שמה דברים איכותיים? אנחנו בעצם מנסים לשלוף את מה באמת יש שם. אני רוצה לשאול בסוגריים שאלה, השאלה היא גם למי אני שולחת את הניוזלטר הזה. את לא יודעת למי אני שולחת את הניוזלטר? יש לי רשימת תפוצה. אז הנה, יש לך את התשובה. בסדר, יש לי רשימת תפוצה של אנשים שלא קשורים בכלל לעיסוק שלי. רגע, עברנו שאלה עכשיו. את לא יודעת, אז את אומרת, את בעצם לא יודעת... רגע. את בעצם לא יודעת האם בכלל את יכולה לשלוח... רגע, אני אשאל עוד פעם. האם את חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות? כן. מה את חושבת שאת צריכה לעשות? ניוזלטר. משהו פה יותר צפק עכשיו? לא, אנחנו זורמים על הדוגמה הזאת, את אלה זאתה. לא, כי הייתה לי מחשבה, אם זה נגיד אנשים שמרשיבו לאתר שלי, אז יש משהו נורא מעט אנשים. לא משנה, אוקיי. אז אם זה זה, זה נגיד 10 אנשים. אוקיי, אוקיי. 10 אנשים, נשלח ניוזלטר. זה ולהיות זה. לא, תקשיבי, אני אשאל עוד פעם, את רוצה להרוויח עוד כסף? כן. את חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות? כן. מה את חושבת שאת יכולה לעשות כדי להביא עוד לקוחות? ניוזלטר, את אמר. אבל עכשיו מתברר שאת אומרת שניוזלטר לא יעזור לך. מה האמת? מה האמת? האמת היא שניוזלטר יכול לעזור לך, או שהוא לא יכול לעזור לך. מה האמת? או יותר נכון, מה את חושבת שהאמת? אנחנו בודקים, אני לא יודע, תראה, אם היית בטוחה שאת לא יכולה להביא עוד לקוחות, גם המצב היה טוב. אבל אנחנו מנסים להבין מה האמת. אוקיי. אז בואי נבדוק עוד פעם. את רוצה עוד כסף? אוקיי, האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? כן.
אוקיי, איך את חושבת שאת יכולה לבוא לראות כסף? אוקיי, אוקיי, זאת הדרך, את מכירה עוד דרכים? להביא לקוחות. אוקיי, האם את חושבת שאת יכולה להביא עוד לקוחות? ראשוני, זאת גם מנסה להבין. יש כן, אני אגיד לך, יש שלוש שורות. כן, לא, לא יודעת. אוקיי, אוקיי, את לא יודעת? אוקיי. האם את יודעת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? או שאת לא יותר. אני שואל מהתחלה, האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? יש כן, יש לא, ויש לא יודעת. אני שואל עכשיו על הראשון. האם את רוצה עוד כסף? כן. יש, תראי, יש כן, לא יודעת, יש כן, לא ולא יודעת. האם את רוצה עוד כסף? כן. לא, לא ולא לא יודעת. כן. את רוצה? כן. האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? יש כן, יש לא ויש לא יודעת. אתה מערב את הביטחון בכל דבר. אני לא יודעת, אני מנסה להבין. את רוצה עוד כסף? כן. יפה. האם את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? כן. אוקיי. לא, לא, ולא, לא יודעת. אני לא נגדך, מבחינתי תשובה כן, תשובה טובה מאוד. עכשיו אני רק מנסה, עכשיו אני שואל, למה את חושבת שאת יכולה להרוויח עוד כסף? כי אני חושבת שיכולים להגיע אליי ללקוחות. איך יכולים להגיע אליי ללקוחות? לא, לא, אני לא שאלתי, לא, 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 לא. אני לא שאלתי מה יכול לקרות כדי שתרוויח עוד כסף. אני שאלתי, האם את חושבת שאת יכולה לעשות עוד משהו כדי שאת תרוויחי עוד כסף? כן. אוקיי, מבינה? לא שאלתי מה יכול להיות. האם את חושבת שאת יכולה לעשות משהו? אני שואל שאלה, האם את חושבת שאת יכולה, שאת יכולה לעשות עוד משהו כדי להרוויח עוד כסף? עכשיו, אתה אגיד לי כן, אגיד לי לא, אגיד לי לא יודעת. אז אני שואל את השאלה, האם את חושבת שאת יכולה לעשות עוד משהו כדי להרוויח עוד כסף? כן.